התוכנית היציאה? מה האסטרטגיה? בחמישי האחרון מדינת ישראל בהובלת ממשלת הימין ובראשות בנימין נתניהו יצאה לתקוף באיראן. ומה שקורה מאז בטוויטר ובאולפנים זה התקף פסיכוטי מטורף. שלא תקפו באיראן, למה לא תוקפים באיראן? שכן תוקפים באיראן? צריך לעצור ולעשות הסכם מדיני. אם הם בבונקר זה ממשלה של פחדנים. אם הם באתר הנפילה זה מופע יחד סיני. אם הוא מתראיין לתקשורת חוץ, למה אתה לא מתראיין לתקשורת בארץ? אם הוא מתראיין לתקשורת בארץ אז מצנזרים. אין לו הישגים והוא לעולם לא ייכנס לספרי ההיסטוריה. יש לו הישגים. זה חלק מקמפיין הישרדות ומלחמה פוליטית. אם הוא לא מוציא הצהרה לציבור, אז למה הוא לא מדבר עם העם? אבל אם הוא מוציא הצהרה, אי אפשר לשמוע אותו. תוקף עכשיו, למה לא תקף באפריל? טראמפ נטש את ישראל. אבל טראמפ תומך בזה. ביבי תלוי בטראמפ. תקפנו לבד. טראמפ יעצור את התקיפות בכל רגע. אבל הוא צייץ עכשיו עד כניעה מוחלטת. אם חשבנו שהתרגלנו כבר לשקרים וסילופים ופרשניות מפוזיציה, אז מה-13 לחודש אנחנו כבר בטרלול חסר כל היגיון. כבר חילקו את הקרדיט לחיל האוויר, לחינוך, למודיעין, למוסד, להון האנושי, לערבות ההדדית, לקפלה, למדע, לאקדמיה, לטכנולוגיה, למצוינות. הם הגיעו עד רבין. ולמי לא נשאר? רק לא ביבי. אתה הראש אבל אתה לא אשם. הצלחת המבצע באיראן היא קודם כל יישום של מודל עבודה תקין. מי שמנהיג מוביל מדיניות ומקבל החלטות. ומי שפקיד מתכנן מבצעים ומבצע אותה. כל כך פשוט, כל כך מוצלח. המודל בו זרועות הביטחון בטוחים שהם גם קובעי המדיניות, גם קבינט מקבלי החלטות וגם המבצעים, לא כל כך הצליח.